מה ניש, כאן ניש, וברוכים הבאים לעוד סרטון חדש בערוץ. אז היום אני רציתי לדבר קצת על משהו שקרה ברובלוקס לאחרונה, למי שלא יודע. התעדכנו המון דברים בחנות, עכשיו אנשים יכולים ליצור איזה פרצופים שהם רוצים, אנשים יכולים ליצור איזה קרקטרס שהם רוצים, ועשו המון דברים מגניבים במהלך החודש האחרון כבר. והיו המון טריקים של קורבלוקס, של הדלס, וראיתי כאילו אני ראיתי המון סרטונים על הדברים האלה של חול, ולא העלו סרטונים על הדברים האלה. ולי יצא להשיג כל כך הרבה טריקים, לדוגמה של פייק הדלס, פייק קורבלוקס, שרובם כבר נחסמו, אבל היום אני רציתי להראות לכם כמה טריקים של קורבלוקס, חלק חינם, חלק עולים רובקס. אם אתם רוצים שאני אמשיך להראות לכם עוד דברים או לשחק במשחקים ולתת לכם אפילו רובקס, אז תגיבו לי בתגובות, זה ממש חשוב לי, כי בכל זאת פשוט ראיתי שהרבה בארץ לא מספיק יודעים על זה וסתם חבל. טוב, אז יאללה, בואו נתחיל מהדבר הראשון, שזה חינם. המון אנשים ראיתי משתמשים בזה. זה סוג של ראש קטן כזה שהוא חינם, אתם יכולים, אני כבר השגתי אותו, אתם יכולים לשים אותו עליכם, והוא ממש קטן כזה. רגע, אני ארענן את העמוד. אתם יכולים לשים אותו, אתם יכולים לשנות את הצבע שלו לשחור, מה שעושה את זה עוד יותר מגניב. כרגע זה נראה די דפוק כי זה דרך זה, אבל אם אתם שמים את זה עם שיער שחור כלשהו, זה יכול להיות ממש יפה ומגניב לדעתי. אז החינם הוא בכללי להסתובב עם כזה, זה ממש חמוד. יש גם את זה, שאת זה כן יחסית רואים, אבל אם אתם תשימו את זה בצבע שחור עם שיער שחור כלשהו, זה יכול להיות סופר מגניב. תראו, זה יחסית יהיה גדול, כאילו אם מסתכלים טוב אז שמים לב לזה, אבל לא כל כך רואים את זה. טוב, זה לא טוען לי, לא נורא. בתכלס זה כאילו, כן יחסית רואים את זה, אבל אם אתם שמים את זה בצבע שחור, זה יכול להיות ממש אחלה. כן, נעבור לדבר הבא. יש את זה שראיתי שיצא לא מזמן. תראו, כשאתם שמים את זה על הראש שלכם, זה יחסית קטן. אבל מה שמגניב זה שאם אתם שמים על זה בנדנה כלשהי, בנדנה בדרך כלל עולה משהו כמו 70 רובקס, 60 רובקס, בכלל לא רואים את זה, במיוחד אם אתם שמים את זה בצבע שחור. גם לי זה כנראה יתערבב עם השיער, אבל תראו, כשאתם שמים את זה, עדיף לכם לא לשים משום שיער, כי אז השיער פשוט יהיה ממש על זה וזה לא יראה טוב. אתם פשוט שמים את זה בצבע שחור, קונים איזה בנדנה, וזה נראה ממש מגניב. כן, נעבור לדבר הבא. אוקיי, יש את זה שלדעתי זה אחד הדברים המגניבים, זה עולה רק 9 רובקס. אתם יכולים לשים את זה ואז כאילו יש לכם ראש שהוא כזה עצם כזאת. לדעתי זה מגניב להסתובב עם זה. זה ממש מגניב ונראה ממש אחלה. זה ממש נחמד. אם כבר אני גם מראה את זה, זה עוד 99 רובקס, אז בואו נגיע לזה כבר נגיד 100 רובקס. טוב, בסדר, 99 רובקס. תראו, זה ממה שראיתי אנשים משתמשים בזה, זה ממש קטן על הראש שלכם, אתם יכולים לשים על זה כל מיני שיער, וזה יעבוד ממש טוב. ממה שראיתי באמת, אנשים משתמשים בזה, זה מעולה. אתם יכולים לצבוע את זה בשחור או בכל צבע שאתם רוצים, זה ממש נחמד, אבל זה עולה הרבה, לדעתי זה קצת בעייתי. נעבור לדבר הבא. יש את זה שזה שלט שכתוב עליו מיהו, וזה בעצם הראש שלכם, אתם פשוט מסתובבים עם שלט של מיהו מעליכם, עדיף לא לשים על זה שיער, זה לא ייראה טוב. ואז אני רואה שסתם יש לכם שלט וזה בעצם הראש שלכם, וזה ממש מגניב. למי שאוהב חתולים במיוחד, זה יכול להיות ממש אחלה. אוקיי, נעבור לדבר הבא. אוקיי, זה משהו ממש מגניב שהמון משתמשים בו. אני בין היתר אפילו משתמשת במשהו דומה, שזה ממש נחמד. זה בעצם חתול כזה ששוכב לכם כזה על הכתף,
וזה בעצם הראש שלכם, וזה אומר שאין לכם, זה נראה אין שום ראש. עכשיו אני אנסה את זה, אבל פשוט השיער שלי יהיה על זה וזה יראה די מפגר. יש את זה גם בפנדה, יש אפילו זולים יותר שהם כאלה, אבל אני ממש ממליצה את זה, המון משתמשים בזה. אתם יכולים להסתכל בכל מיני משחקים. ובגדול, תראו, זה פשוט, הוא שוכב לכם על הכתף, הוא כן קצת גדול, אבל יש לו גם צבעים. זה עולה 50 רובקס שלדעתי, כן, זה קצת יקר, אבל הוא מהמם וזה מגניב, וזה פשוט משאיר אתכם בכלל בלי ראש, שזה מגניב. אני משתמשת בכזה כלבים כאלה חמודים, אז זה נחמד, ואז זה ממש גם נחמד כזה. וזהו לגבי האדלס, היו המון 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 דברים שנחסמו. עכשיו לגבי קרקטרס, אתם פשוט נכנסים ועושים קרקטרס ומשנים את זה ל-recently created. אתם יכולים להסתכל פה על המון דברים, יש דברים שהם עכשיו עולים כסף, היו המון דברים גם שלא עולים. נגיד יש את הדנסין בננה שהוא עכשיו עדיין חינם. אתם יכולים להסתכל על עוד דברים, וזהו, תראו, גם כאילו לאט לאט תישארו מעודכנים.